בא כוח הקטין, האם אתה יכול בבקשה לדבר על מה רצונו של הקטין? אי אפשר להפריד את רצונו של הקטין מהמצב בבית. בעצם העובדה שאנחנו מדברים כאן על אשפוז בכפייה, מתחיל בכדי לפתור את הבעיה כאן. שנייה, מבקש לדחות את זה, גברתי. סליחה, גם אם אני אומר משהו שלא נוח לך לשמוע, הוא עדיין אמיתי. תודה רבה לכם, סטודנטים וסטודנטיות נפלאות שלנו, על שהשתתפתם במשפט המבוים. מרכז אונו למשפט חברתי קליני הוקם מתוך שאיפה לשלב בין חזונה של הקריאה האקדמית אונו, שינוי פני החברה בישראל, לבין היותנו מוסד אקדמי, הדוגל באקדמיה יישומית. במרכז אונו למשפט חברתי קליני אנו מעניקים סיוע משפטי במגוון רחב מאוד של תחומים משפטיים, כגון דיור ציבורי, צדק חברתי, ייצוג אסירים, ייצוג בפלילים, הוצאה לפועל ופשיטות רגל, רפואה ופסיכיאטריה, תביעות לשון הרע ועוד תחומים משפטיים רבים ומגוונים, בעיקר לפונים אשר ידם אינה משגת לשכור שירותים משפטיים יקרים. הסיוע המשפטי ניתן על ידי מיטב המרצים והמרצות של הקריאה האקדמית אונו, יחד עם הסטודנטים והסטודנטיות שלנו, אשר עבורם לימודי המשפטים אינם מתמצים אך ורק בשמיעת הרצאות, קריאת פסקי דין וספרי חוקים. עבור הסטודנטים והסטודנטיות שלנו, חוויית הלימודים היא של משפט מעשי. לאורך כל התואר אנו משלבים קורסים כגון הקורס בסדנאות בכתיבה למשפט האזרחי, קורס שעוסק באומנות הליטיגציה, הטיעון המשפטי בבית המשפט, הקורס שמלמד אותם חקירות נגדיות באשכול הפלילי, וכמובן במערך הקליניקות שלנו, הלב של העשייה המעשית שלנו. במרכז הקליני, הסטודנטים והסטודנטיות מלווים פונים אמיתיים, בתיקים אמיתיים. הם מנסחים כתבי טענות, כותבים חקירות נגדיות לתיקים אמיתיים, יושבים עם הפונים אחד לאחד, ובסוף יוצאים לשוק העבודה עם ניסיון משפטי מוכח ועם תחושה של מעורבות חברתית לשם קידום הצדק בחברה הישראלית. חוויה שלי בקליניקה הייתה מעולה. זה עזר לי מאוד להבין את הדברים וגם להכיר את כל המטריה עוד לפני שאני מגיעה להתמחות, שזה דבר מאוד מאוד משמעותי ומבורך. אני מרגיש שזה נתן לי יתרון על פני מתמודדים אחרים בשוק העבודה. פקולטה למשפטים ומערך הקליניקות העשיר של הקריאה האקדמית אונו, מטרתם ליצוק בקרב דור המשפטנים לעתיד תחושות של מעורבות חברתית, יחד עם יכולות משפטיות גבוהות. אני ממליץ לכל אחד לבוא ולתת למען הקהילה, לבוא ולהשקיע בין ביכולות, בניסיון המקצועי שלו. הקבלה שמקבלים מהנתינה היא משהו מאוד מיוחד.